רוצה לשאול אותך, אורית, אמרנו שכבר שהמהפכה הזאת נגנבה לידי האחים מוסלמים, אגב, מהפכות בדרך כלל נגנבות, אבל אנחנו שומעים שהרחובות מאוכלסים על ידי חבר'ה צעירים יותר אפילו ממה שהיה לפני שנה. אז מן הסתם החלק של הרשתות החברתיות אפילו עוד גדול יותר. נכון. אני אנסה להסביר קצת, אני כחלק מהעבודה שלי ברשת, מלבד איסוף האינפורמציה, אנחנו גם משתמשים ברשת כמנוף להשפעה, ומתוך, כמנוף השפעה, היה אפשר לפנות באופן ישיר לאותם מעצבי דעת הקהל ברשתות החברתיות, מה שעשיתי לפני שהגעתי לכאן, ושאלתי אותם מה הייתם רוצים שיופיע היום בערב, מה אתם רוצים שהציבור בישראל ידע. ומה שהם הסבירו לי על הקמפיין שאנחנו בגללו אנחנו נאספים כאן ושהשיא שלו יגיע מחר ב-30 ביוני הוא שהחבר'ה הצעירים האלה הם הרבה יותר צעירים ממה שראינו ב-25 בינואר ב-2011. אנחנו מדברים על חבר'ה צעירים בני 18 עד 22-25. חמישה חבר'ה צעירים הקימו את קמפיין תמרו, דמרד. הם אלה שהחתימו את המיליונים גם. הם החתימו את המיליונים. הם החתימו את 3 חודשים, 29 באפריל, 3 חודשים, אנחנו מדברים על 16 מיליון חתימות. הם אומרים 22. הם אומרים 22, אבל הם הגישו לבית הדין של החוקה 16 מיליון. הם רצו מספר גבוה יותר מהמספר שהצביע עבור מורסי. 14 מיליון איש הצביעו עבור מורסי, והם רוצים להראות שהוא לא לגיטימי, הצבעת אי אמון מוחלטת. אבל עכשיו שאת אומרת לנו על החבר'ה הצעירים האלה, אני רוצה לשאול אותך, אהוד, אפשר, כל האופוזיציה הזאת, יש לה מנהיג אחד, יש לה גוף שמוביל אותה, יש אלטרנטיבה למורסי שעכשיו עומדת מולו ואומרת לא מורסי אז מישהו אחר? אין שם שאפשר לתת, אבל אני רוצה להגיד לך דבר שבעיניי הוא חשוב אחרי הדברים שאורית אמרה על הצעירים. כל הכבוד לצעירים האלה, אבל מה שיחרוץ את הדינו של המשבר הזה זה השאלה אם השכבות העממיות, המוני המצרים פשוטי העם, ילכו לכיכרות, לא או בחוץ? שילכו רק הצעירים המשכילים לא האלה בחוץ? ומעמדות הביניים. אומר לי מצרי חשוב אחד, שאולי את מכירה אותו, ביג פארו. כן. אז ביג פארו אומר לי, אני לא יודע אם מותר להגיד את שמו אמיתי, הוא אומר לי, תראה, אלה מעמדות הביניים, הם הולכים ב-10, הם הולכים הביתה. ככה לא עושים מהפכה. השאלה אם השכבות העממיות, שכונות העוני של ביירות, של קהיר, יופיעו לרחובות. אם הם יופיעו, מורסי בצרה צרורה. אני יכולה... יש לנו את חזית ההצלה הלאומית, זאת אומרת שזה האיגוד של ארגון האופוזיציה. יש שם 3 מנהיגים מוכרים, והם, כל אחד מהם הוא אישיות בפני עצמה, ואני חושב שגם יש ויכוחים בינם לבין עצמם. ברדעי אמרו מוסא וחמדין סבאחי. הם מייצגים השקפות שונות בתוך המחנה, אבל כרגע יש להם מטרה משותפת, ולצורך המטרה הזאת הם ישתפו פעולה. עכשיו, אני חושב, כאן אני רוצה לעורר לצורכי הדיון, אני חושב שיש כאן עניין מאוד עקרוני לגבי, הרי הם מעוררים את שאלת הלגיטימציה, וזה גם המספרים שנקבנו בהם, זה לבוא ולהגיד שמורסי הוא לא לגיטימי. אבל אנחנו נמצאים במשטר דמוקרטי, ובמשטר דמוקרטי, אם כל שנה תיאר איזושהי מחאה של אנשים שאינם מרוצים מהמצב, אנחנו פוגעים בעצם באושיות הדמוקרטיה. אז אני רוצה לשאול אותך, איפה ישראל עומדת בזה? האם אנחנו באמת יושבים מהצד ומתבוננים, או שכבר הצלחנו לייצר עם מורסי איזה סטטוס קוו שיעדיג אותנו אם הוא ילך? לא, אם עם מורסי לא נוצר שום קשר, הנשיאות מאוד מקפידה לא לשמור על קשר עם ישראל. אבל הנשיאות מקבלת את העובדה שישראל זה מנדט של מערכת הביטחון. ומערכת הביטחון המצרית מקיימת קשרים עם ישראל שהם אולי אפילו יותר טובים ממה שהיו בתקופת מובארק. שיתוף הפעולה הוא מקיף מאוד, הוא כולל גם את הנושא של עזה, גם את הנושא של סיני וגם נושאים נוספים. ומערכת הביטחון המצרית שומרת על הקשר הזה בצורה מצוינת. מילה אחת, אורית? אני אגיד שני דברים, אולי... בקיצור, אחד, יותר חשוב לי להגיד מה אנחנו לא נראה מחר במצרים. אחד, אנחנו לא נראה הפיכה צבאית במצרים. חשוב לחבר'ה הצעירים להדגיש את זה, ואם תרצי אני ארחיב. דבר שני, אנחנו לא נראה מלחמת אזרחים במצרים. מה שאנחנו כנראה כן נראה לפי מה ששומעים ברשתות החברתיות, אנחנו נגיע, יהיה גלים של אלימות, אנחנו כן נראה אלימות, אנחנו כנראה כן נראה את מורסי מוותר על המשטר שלו, וכנראה באוקטובר אנחנו נראה בחירות לפרלמנט, קריאה לבחירות לפרלמנט. רק שנייה, אני אפרד, מעניין אותי מה אהוד אתה רוצה להגיד. אז אנחנו סיימנו כאן, תודה שהייתם איתנו, אחרינו דנה וייס במהדורת סוף השבוע. אנחנו נהיה כאן שוב בשבת הבאה ב-10:07, שיהיה לכם שבוע טוב.